אתחיל בסיפור ששמעתי אותו מכמה וכמה אנשים, שסיפור שכשהם היו אצל הבבא סאלי, אז הוא היה אומר להם, אני היום הולך לפגוש את המשיח. סיפר הרב אברג'ל, שאמר לו כמה פעמים, תבוא בשעה פלומית אלמונית, המשיח יהיה אצלי, תפגוש אותו. הוא סיפר הרב אברג'ל, הרב השלום, שבאתי באותה שעה, באתי באיחור קצת, אמר לו, חבל שלא הגעת בזמן, הוא היה פה. זאת אומרת, זה היה שיח מאוד, מאוד חזק אצלו, שהוא היה אומר, המשיח נמצא, פגשתי אותו, אפגוש אותו היום, מחר, זה היה דבר מאוד מצוי אצלו, וזה נשמע קצת מוזר לאוזניים רגילות, נכון? הדיבור הזה, בסוף המשיח נמצא, לא נמצא. אז אני רוצה לספר איזשהו דבר מאוד חשוב, שראיתי כתוב בכתבים של האדמו"ר מחב"ד, הרבי מחב"ד, שהוא אמר איזה משהו מאוד, מאוד משמעותי, מאוד משמעותי לכולנו. הוא אומר, יש שלב שבו המשיח מגיע, קיים, כן? אבל הוא לא אומר, הנה, הנני בא, הנני, שלום, מה שלומכם, תכירו בי, קחו כך תסביקו. הוא לא, הוא קיים. מה זאת אומרת קיים? אלוקים שלח אותו. אלוקים אמר לו, חביבי, הגיע הזמן, קום, לך. קום, תעשה את העבודה שלך. כן? אבל בפועל, הוא לא נגלה. במה זה מתבטא? זה נקרא, אומר הרבי מחב"ד, זה נקרא ימות המשיח. מה פירוש ימות המשיח? הימים שבהם המשיח נמצא, כן? אבל הוא עדיין לא, עוד לא נגלה, עוד לא הופיע. יש לזה הרבה משמעויות. המשמעויות האלה מתבטאות בכך, נגיד שיש עלייה, שישראל משתחררים משלטון אומות העולם, זה נקרא ימות המשיח. הגמרא אומרת, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעיבוד מלכויות בלבד. מה פירוש? היה תקופה שבהם היינו תחת הבריטים, או תחת הטורקים, או תחת הרוסים, או תחת עמי אירופה, או תחת נגיד עמי הערבים, היינו בשעבוד. היינו בשעבוד למעשה מאז חורבן בית שני, ואפשר גם קצת לומר לפני כן. זאת אומרת, אנחנו למעשה עם משועבד ברמה זו או אחרת, למעלה מ-2,000 שנה. למעלה מ-2,000 שנה אין שלטון יהודי. כשנגיד היה אגריפס המלך בסוף ימי בית שני, הוא היה מלך, כן, מלך יהודי, מלך בוא נאמר בן גרים, אבל הוא באמת היה פקיד של רומא. הוא לא היה בעל הבית אמיתי. אז מה זה נקרא ימות משיח, לפי הגמרא? שאין שיעבוד מלכיות. אז למה זה נקרא משיח? הרי המשיח עוד לא בא. כי זה פועל, וזה קל להבין, אם מתבוננים בה, זה יש תהליך, אלוקים מוליך תהליך, כן? בתהליך הזה יש הרבה שלבים. יש שלב שבו המשיח אומר, שלום פה. אבל יש שלב שבו הכל מתקדם לקראת, כגון שיעבוד מלכויות. כגון קיבוץ גלויות. הרמב״ם כותב בהלכות מלכים, על המשיח הוא כותב, וכבר הבטיחה התורה את ביאתו של משיח שנאמר, איזה פסוק? איזה פסוק אומר הרמב״ם על ביאת משיח? יש פסוק בתורה על המשיח? אין. אין פסוק בתורה על המשיח. אז איך אומר הרמב״ם, איפה המשיח כתוב בתורה? אה? שאומרים שמלכות בדוד כאילו... אבל איפה יש מלכות בדוד בספר בתורה? בנביאים? בנביאים, חכי. שהשם אבל אומר לדוד שכאילו ממנו יצא... בנביאים את צודקת. אומר אבל הרמב״ם כבר כתוב בתורה. איפה כתוב בתורה על ביאת המשיח? שאלה איפה כתוב בתורה על ביאת המשיח?
אז אני מודיע לכם, בנות, אין. אבל הרב הרב כתוב בתורה על ביאת המשיח שנאמר, ושב השם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם יקחך. והביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה, ויטיבך, וירבך אבותיך. ומעל השם את לבבך, זה דברים פרק למד. במילים אחרות אומר לך הרמה, מה זה ביאת המשיח? קיבוץ גלויות. זה ביטוי לביאת המשיח. אז אם אנחנו רוצים יותר להבין את זה לעומק, תסתכלו למשל על יציאת מצרים. איך מתחיל התהליך? התהליך מתחיל בכך שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, בסנה, חביבי, אני שולח אותך, נכון? כן? עם ישראל יודע? מה? עם ישראל יודע? שמשה נבחר? משה נבחר בסנה. השם אומר לו, אני שולח אותך, לך תגאל את עם ישראל. מתחיל תהליך? כן. מתחיל. העם יודע? לא. לא? תהליך מתחיל, אתה לא יודע. האמת היא, זה מתחיל במינוי משה? או מתחיל גם קודם? התורה אומרת, זה מתחיל קודם. זה מתחיל בשעה שבני ישראל צועקים. וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וידע אלוהים. זאת אומרת, הקריאה למשה היא תחילת תהליך שמתחיל בהחלטה אלוקית, נכון? יש החלטה אלוקית על גאולה, נכון או לא? כן או לא? החלטה נובעת מתוך הצעקה של בני עם ישראל, מתוך זכירת הברית. השם אומר למשה, משה חוזר להחזיר את העדר ליתרו, הולך עם אשתו, יש בדרך בלגנים, הנחש, כולנו מכירים. הוא מגיע לבני ישראל, אומר לבני ישראל, אלוקים, פקד אתכם. אומרים, זה כני ישראל, סחתן. הוא אומר להם, בואו לפרו. הוא נבוא. מה קורה בדרך? כולנו מכירים, נכון? אז יש פה תהליך שמתחיל, והתוצאה שלו מהי? באים משה ואהרון לפרו, אומרים, תוציא את עם ישראל ממצרים. אומר להם משה, אומר להם פרעה, מה? למה אתם מפריעים לעם? העם לא רוצה גאולה. ומי אמר לך? איך, למה שניכם לבד באתם? איפה כל השבעים שעלו אתכם בדרך? הם לא רוצים. אם היו רוצים, היו באים. אתם סך הכל שתיים, אתם מפריעים לעם. אתם לא בעד העם, אתם נגד העם. משה ואהרון יוצאים מבוישים, נכון? וואלה, פרעה צודק. פרעה צודק. ומתחיל תהליך מאוד לא פשוט, נכון? של לנסות לעורר את העם לאכפתיות הזאת. לוקחת, יש פירוש מדהים של האדמו"ר מחב"ד, מדהים. הוא אומר, על הפסוק וחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה וחמושים? יש בגמרא כמה פירושים. פירוש אחד, חמושים. פשט, מה זה חמושים? עם נשק. פירוש שני, חמישים, אחד מחמישה. אחד אומר לא, אחד מחמישים. אחד אומר לא, אחד מחמש מאות. אז הוא שואל, מה, ויש ויכוח על המציאות? אפשר לחלוק על מציאות? אתה יכול לחלוק על סברה, לא על מציאות. בפועל היה אחד מחמישים, או חמישה, או חמש מאות, או חמושים, מה היה בפועל? הוא עונה תשובה מדהימה. הוא אומר, כל התשובות נכונות. פירוש. תקשיבו, פירוש מדהים. הוא אומר, כשמשה רבנו ומשה ואהרון באים לבני ישראל, אומרים, תקשיבו, אלוקים גואל את עם ישראל. מאמין להם, מאמינים להם אחד מחמש מאות. אז רציני, יש מצב, תראה איזה חזק פרעות, תראה איזה חדשים אנחנו, אף אחד לא יצא מפה, אנחנו כבר מאות שנים פה, אין מצב בכלל.
לא, אבל השם הבטיח, וקראת ברית עם אברהם, ואלוקים גדול וחזק. יכול להיות אלוקים גדול וחזק, אנחנו פה. מהבוץ הזה לא יוצאים. אחד מ-500 מאמין לו, שזה שתי אלפיות מהעם, כן? כלום. אבל משה ואהרון לא מתייאשים, ממשיכים בתהליך, הולכים מפרעה, ומכת דם, צפרדע, וקנים, ואז מכת קנים באים החתומים מול פרעה, תשמע חביבי, אצבע אלוהימי. זה לא פשוט, זה לא סתם איזה קוסם פה מארץ הקוסמים. עוצלי גוצלי כזה, זה משהו רציני, אמיתי. אנחנו, כל החתומים פה לומדים בסטנדרטים של משה רבנו. וגם העם משתנה, ואחד מחמישים מאמינים למשה. כמה אחוזים זה? כמה זה אחד מחמישים? 2%. בישראל זה לא עובר את אחוז החסימה. בישראל אחוז החסימה זה 3.25. משה ואהרון לא עברו את אחוז החסימה. 1 מ-50. והתהליך ממשיך. ארום, דבר, שכין, מרד. משה, פרעה אומר, השם הצדיק ואני והמרישרים. והפרעה מתחיל להישבר. קום עצרו, רק הגברים, רק הילדים, רק הפועל. תשאירו את הילדים, תצאו אתם. העם רואה שכבר פרעה מתחיל להישבר, מיישר את הגב, מתחזק, כבר מאמינים למשה ולאהרון 1 מ-5. 20%. יפה מאוד. זו עשייה הגדולה בכנסת כמעט. 20%? 20% זה כמעט 25 מנדטים. יפה, משה ואהרון, הם צריכים קואליציה, אין להם עדיין, אבל... במצב טוב. ומגיעה מכת בכורות, ויוצאים כולם חמושים. אז הוא אומר, זה תהליך, עם ישראל עובר תהליך. והתהליך הוא תהליך מאוד משמעותי. והוא הגיוני ומובן, כן? וכשמשה מוציא ישראל ממצרים, העם מאמין לו? אפשר לומר כן, אפשר לומר לא, התשובה היא תלוי מתי. בוא נאמר, בקריאת ים סוף, והאמינו בהשם, ומשה עבדו. שבוע אחרי זה, 3 ימים אחרי זה. הולכים למדבר, לא מוצאים מים, צריכים לצעוק, למה הוצאתם אותנו? מה זה כל הדבר הזה? בלגן. כמה פעמים הם צועקים במדבר? הם צועקים בים סוף לפני היציאת מצרים. הלו זה הדבר אשר דיברנו אליך לאמור, חדל ממנו ונעבדה את מצרים. אומר שם הרמב"ן, כאילו מה אמרו לו? תעזב אותנו! מה אתה עושה לנו? אמרנו לך, למה אתה מוציא אותנו ממצרים? נכון? זה המשפט, חדיים. הוא אומר, מה הם חשבו? הוא אומר, הם חשבו שכל מה שקרה עד עכשיו זה כפריזה של משה ואהרון. זה מהלך פוליטי, זה לא מהלך אלוקי בכלל. זה מהלך פוליטי שלהם. הם רוצים לשלוט, הם רוצים ש... ימחאו עם כפיים, תרקים אותם לכתפיים. הם רוצים לשלוט, מה אתה שואל, זה תאווה ידועה. אנשים רוצים להיבחר, בקלפי, משקיעים בזה מיליונים, נכון? אבל הם עשו דברים לא עניינים. או, אז הם קוסמים טובים. הם קוסמים מוכשרים. מה, לא היה קוסמים מפרעה במצרים, מחשפים? אז הם סופר על, יש כאלה. יש... מחשפים. הרי זה מה שפרעה בעצמו אומר. כשבאים החרטומים אומרים לפרעה, תשמע, זה לא בסטנדרט שלנו. מה פרעה אומר? לא, אתם מחשפים, יש יותר גדולים. אז הם מחשפי על, הם לא רב על לבל אחר. זה לא אומר שאני צריך לשמוע עליהם. פרעה לא שומע, כי פרעה אומר, זה שאתה מהפך את המטה לנחש, את הנחש למטה, בסדר, נו. זה לא סיבה להוציא את חיים ממצרים. אז עשית מופת. את ההיגיון של פרעה אימצו בני ישראל. אז עשית, אז קרב. אחרי קריאת ים סוף. אחרי ויאמינו בהשם משה עבדו. מגיע
שלוש שבועות אחר כך, תתווה אייר, כן? הם מתפוצצים על משה ואהרון. למה הוצאתם אותנו ממצרים? אומר להם משה, אני הוצאת אותך ממצרים? אני הוצאת אותך ממצרים? מה פתאום? ואנחנו מה? כי תליה, לא עלינו. ערב וידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים. משה הוא, נגיד, משיח השם לצורך העניין. כן? הם כבר בתוך תהליך הגאולה. הם מאמינים או לא מאמינים במשה? תלוי איזה יום. תלוי מה קורה באותה שעה. אני לא אמר להם בתלונה. אחרי מאות שנים במצרים, משהו נסדק באמונה של הבן אדם, וגם כשהדברים האלה מתרחשים מול העיניים שלו, הוא מסופק. וכך הם שואלים בערב ראש חודש סיוון, שבועיים אחר כך, היש השם בקרבנו, עם עין? במילים אחרות, זה מהלך אלוקי, או זה מהלך פוליטי? זה כפריזה של הרצל, או זה מעשה אלוקים? מי מעלה את היהודים לארץ ישראל? אלוקים או הרצל? או בתורה? משה? להבדיל, כן, משה והרצל, עם כל הרבה. משה או אלוקים? מי מחולל את התהליך הזה? אולי משה, הוא גדל בבית פרעה, בא לו גם להיות מלך. למה לא? זאת אומרת, גם כשמגיע המשיח, וגם כשמתחולל תהליך גאולה, זה לא אומר שאנשים מכירים במשיח, למרות שבפועל מתרחשים דברים. זה שמתרחשים דברים, זה לא אומר שאנשים קולטים את מה שקורה. הדברים יכולים להתרחש, המשיח כבר נמצא, והעיניים אטומות. הלב לא קולט. לא קולט. יכול להיות או לא יכול להיות? אני רוצה שתגידו לכן או לא. מה, לא נדבר על היום. תכף נגיד, רגע, רגע, נגיע על היום. שוואי, שוואי. נגיע על פעם. שם זה קרה? שם זה קרה? לא שמעתי. שם זה קרה? הייתה גאולה? הם ראו? כמה ראו, כמה לא ראו? 2% אמרו. אתה לא אומר לשלב. בקריאת ים עשו. כולם ראו. בנוער, כל אנשים ראו בטוח. גברים, כמעט כולם. גברים ראו ואנשים ראו? הפוך. כתוב על אנשים, ותצאנה כל אנשים אחרי הבטופים במחולות. לשירת הים. כן ראו את הגאולה? אנשים ביציאת מצרים, כן. כתוב, ותצאנה כל אנשים אחרי. זה הפסוק. אצל הגברים לא כתוב, אז ישיר משה וכל בני ישראל. ובני ישראל. זה בשירת הים. בשירת הים אצל הגברים יצאו הרבה, אולי הרוב, אבל לא כולם. אבל כמו שאמרתם, שבועיים אחרי זה, נשברת להם אמונה. זה לא שלא היה להם רגעי אמונה. העובדה שהם ממשיכים ללכת 40 שנה במדבר. הם הולכים, ממשיכים, הולכים כל הזמן, כן? התהליך מתקדם, אין פה עצירה בתהליך. אבל יש להם פקפוקים בתהליך. זה כן, זה לא, זה אולי, זה זה. יש פסוק שחשוב מאוד לזכור אותו. הוא נאמר ביום האחרון של, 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 לא ביום האחרון, ביום האחרון של משה. שזה בחודש, כמעט בחודש האחרון של בני ישראל במדבר. ולא נתן השם לכם לב לדעת, ועיניים לראות, ואוזניים לשמוע עד היום הזה. הכל קורה, ואתם לא רואים. אתם לא רואים, אתם לא שומעים, אתם לא קולטים. זה מתרחש, ואתם לא שמים לב. זה עצוב. מה? זה עצוב. זה עצוב, אבל כן. אבל למה השם רוצה, כאילו... למה השם עושה? כתוב
כתוב שהפסוק כאילו... לא נתן. לא נתן. למה השם לא נותן לראות? למה? כי זה תלוי בנו. תהליך פקיחת העיניים הוא העבודה שלנו. לא, למה הוא חוסם? הוא לא חוסם. הוא לא חוסם. לא נתן הכוונה, הוא לא פועל את זה מעצמו, הוא מחכה שתעשה את זה בעצמך. יש דבר שהוא חייב את עצמך. שירת הים זה חייב להיות מתעוד הבלטטה. יגיד, זה כמו שאימא נותנת לילד, מישהו נותנת לילד מתנה, ואומרת, תגיד תודה, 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 תודה. זה שווה קדחת, נכון? תודה צריכה לבוא מלמעלה, נכון? מאיתנו. עד כאן בסדר? כן או לא? כן. כן לגמרי? כן. עכשיו נגיע לשם, אנחנו פה. המשיח פה או לא פה? לא. לא רואים או לא? אני יודעת אם המשיח פה, אבל ממש רואים אותך בסביבה. הפעולה מתרחשת? כן. אני שואלת, אני רוצה לשמוע את כולם, כן או לא? כל אחד תגיד מה שחושבת. בטוח שלא רואים. לא רואים אותו. כן, לא רואים את המשיח. אותו לא רואים. הוא לא בא ואמר, שלום, הנה אני. הגם שהגיע אולי כבר כמה, שאמרו לי, זה אני. בסדר, אתה גר בצפת. כן, זהו, בגלל שאני גר בצפת, אז בא אמרו לי, כבוד הרב, יש לי בשורה בשבילך. המשיח בא, הנה, זה אני, תפרסם, תודיע לכולם שבאתי אליך. טוב, אבל זה היה, סגרו סוגריים? סגרו סוגריים? הפעולות שלו מתרחשות? כן. בוא בבקשה, אז אנחנו עכשיו נדבר על הברור. נהיה הפוך, נהיה הרבה יותר רוע מפעם, נהיה. אז בוא נדבר על זה בדיוק. האם זה ברור או לא ברור? קיבוץ גלויות, קורה או לא קורה? קורה או לא קורה? חצי חצי, יש מלא אנשים בחו"ל. חצי חצי, קורה? חצי חצי. שם יש לנו יצאה מצרים והיה באמצע הדרך. זה חצי חצי? חצי הגיעו, חצי עוד לא הגיעו, חצי מה מדבר, קורה. זה תהליך או לא תהליך? תהליך. ירושלים נבנית או לא נבנית? נבנית. בית מקדש נבנה? לא. אז איפה אנחנו נמצאים? בכותל. בכותל. חצי דרך. קורה או לא קורה? גם כשאתה בתהליך, כשיצאו ממצרים, הכל קרה, בום, נפל להם בית מקדש, היה קורח, היו ברגלים, היה מתעוננים, היה בלגני בדרך. אני רוצה שנברר לעצמנו אם זה קורה או לא קורה. התהליך שמובא, שהתורה מתארת אותו כתהליך של גאולה. קורה או לא קורה? קיבוץ גלויות קורה או לא קורה? הרוע בעולם עולה או יורד? אני רוצה לשמוע את כולם. מישהו חושב שעולה? למה עולה? תסתכל ברחובות, אתה רואה הרבה רוע בעולם. שאלתי, לא, זה שיש רוע, אני יודע. שאלתי, עולה או יורד? אין לי מושג, לא עשיתי... בוא נעשה מחקר קטן. מלחמות בעולם עולות או יורדות? עולות. עולות או יורדות? עולות. טוב, זה גם כי אנחנו לא יודעות. למה אתם לא יודעות? אתם יודעות. אפילו בבעלי חיים. בכל פרמטר בעולם, העולם עולה. כל פרמטר שנבחר. מלחמות, רק אני רוצה להזכיר איזה אירוע אחד, ששוב, הרבי מחב"ד הגדיר אותו אחר כך במילים ברורות. בשנת תשנ"א היה הסכם סטארט אחד שבו פורק 80% מהנשק הגרעיני, הכימי והביולוגי בעולם, 80%. והכספים שהושקעו, זה טריליונים שהושקעו במימן ובאטום, שיכולים את כל העולם, את כל הכדור הארץ להיות אותו בלהבות, פורקו. פורקו כי האנושות הבינה שהכסף צריך להיות מופנה לחינוך, לחקלאות, לבריאות, ולא על כלי נשק שמשמידים. זה שינוי בעולם או לא שינוי בעולם? שינוי. שינוי או לא שינוי? שינוי. יותר טוב או פחות טוב?
יש מי שחולק? את מסכימה? אני אחזור. בשנת תשנ"א נחתם הסכם בין עשרות מדינות בעולם, שבראשם ארצות הברית ורוסיה, עד זו הייתה קיימת עדיין, על פירוק 80% מהנשק הגרעיני בעולם. 80% נשק הגרעיני, הביולוגי והכימי. הכסף שהיה מושקע בהם, הושקע בחקלאות, ברפואה, בחינוך, ברווחה. זה לא החלטה של שני מנהיגים. זה החלטה של ממשלות, של ציבור. הציבור בעולם החליט להחליף פוקוס ממלחמות לכתתו חרבותם לעתים. הרבי מחב"ד אמר, שינוי התודעה העולמית. זה בדיוק משיח. איפה משיח? איפה משיח? זה אז היה, אני לא זוכר מזה, היה הנשיאים שחתמו על זה. לא משנה, נשיא ארצות הברית הוא המשיח, נשיא רוסיה הוא המשיח. הם לא המשיחים, אבל זה מתרחש באנושות. זה תהליך שהתרחשות האנושות. הוא כותב שם בעוד איזה דבר, הוא אומר, העובדה שהיום ממשלות משקיעות המון כסף בעזרה אחת לשנייה. עכשיו ממש שלשום היה איזה רעידת אדמה נדמה לי בבוליביה. וישראל הוציאה משלחת מטוס עם כמה למטוס עם ציוד והקמת בית חולים שדה? בכסף, כמה זה? מיליארדים. מיליארדים, אבל מיליונים בטוח. זה המון כסף. מישהו מקבל איזה כסף בחזרה? מישהו שלם על זה? אנחנו הולכים מעצמנו, לא רק אנחנו, הרבה מדינות הולכות לתת כתף אחת לשנייה. שיש שעת מצוקה. זה נראה לנו הגיוני היום, טבעי, כאילו מה, למה אתה מתלהב כבוד הרב? אני מתלהב כי זה בעולם, לפני 100 שנה זה היה חלום. שאף אחד לא עשה אותו. לאף אחד זה לא עניין אותו. איזה מדינה הייתה משקיעה מהתלג שלה בשביל להשקיע למדינה אחרת? רוב המדינות בעולם היו במלחמה. עוד דוגמה. כמה דמוקרטיות יש היום בעולם? וכמה דיקטטורות יש היום בעולם? אז במספר, היום למעלה משלושת רבעי מהעולם הוא דמוקרטיה. כלומר, המדינות בעולם. יש לנו כמה אזורים, סין, שזה כבר בתהליך, עדיין לא דמוקרטיה, אבל תהליך דמוקרטי. רוסיה בתהליך כבר מתקדם מאוד של דמוקרטיה. מדינות ערב עוד נשרחות מאחורה. באפריקה חצי חצי, אבל אירופה כולה, אמריקה כולה, צפון ודרום. אבל לפני 30 שנה, רוסיה הייתה דיקטטורה. לפני 40 שנה, דרום אמריקה הייתה דיקטטורה. לפני 70 שנה, רוב העולם היה דיקטטורה. לפני 100 שנה, דמוקרטיות היו קוריוז. העולם מתקדם או נסוג? מתקדם או נסוג? מתקדם. מתקדם? לפני 200 שנה, מספר יהודים כוח טוב בעולם היה 10%. לפני 200 שנה. 10%. היום, נגיד ככה, לפני 100 שנה זה היה 30%, היום 87%. מתקדם? מערכת המשפט בעולם מתקדמת. לפני 200 שנה, אדם היה גונב, פלאפון, היו חותכים אותה יד. זה היה חוק, מה לעשות? בחצי עולם היו חותכים את היד, בחצי עולם היו תולים אותו. היום, אדם גונב, לא חותכים אותה יד. תשלם כפל, תשלם 4-5, לא יודע מה תעשה. בוא נחפש דרך לשקם אותך. זה כבר, העריצות השתנתה. העולם מתקדם. מעמד האישה בעולם מתקדם או לא מתקדם? מתקדם, אתה שמתקדם. אנחנו בתהליך התקדמות. סגור? סגור?
זה תהליך שגם קורה לנו, והוא גם קורה בעולם. אז המשיח לא בא ואמר, אהלן, שלום, אני. אבל יש רוחו של משיח. הוא כבר נמצא. אז יהודי, כמו אבא בסלי, פגש אותו. מה? יכול להיות שהמשיח פה הוא פועל במציאות המציאות. ברור שהוא פועל במציאות. זה כבר אני מדבר עכשיו. אדם ספציפי? עזבו את האדם הספציפי. לא. כי אנחנו נעלים את האדם הספציפי, מי זה, מה זה, ספרדי, אשכנזי, תימני. זה לא עלה, עזבו את האדם הספציפי. כי זה לא מה שרלוונטי לנו. אם זה היה רלוונטי לנו, הייתם מכירות אותו. אם אתם לא מכירות אותו, כנראה זה לא רלוונטי. מה שרלוונטי, שאנחנו נמצאים בתהליך שנקרא ימות המשיח. ימות המשיח זה לא המשיח. זה תהליך. גם אם עם ישראל כן יכיר במשה, או לא יכיר במשה, התהליך קרה. וגם אם עם ישראל יכיר בעזרה, או לא יכיר בעזרה, לא יודע אם עזרה זה היה המשיח אותו דור, יכיר או לא יכיר, זה קרה. וגם אם עם ישראל יכיר בדוד, או לא יכיר בדוד, הוא היה. כשדוד הוא נמשך, נמשך למלך. זה הכי משיח שבו עליהם, נכון? דוד נמשך למלך? הכירו בו עם ישראל? הכירו בו עם ישראל? תגידו כן או לא? בוודאי שלא. לא רק שלא הכירו בו, שאול רודף אחריו. והזיפים, אלה שגרים בזיף, מנסים להסגיר אותו לשאול. אבל הוא כבר מתחיל להביא את רוחו, נכון? וכבר מנצח את גוליית, ועם ישראל כבר מתחיל להרים את הראש, ומפסיקים להיות סמרטוטים של, הפלישתים, נכון? קורה תהליך, קורה או לא קורה? קורה. וכאשר שאול מת, הוא כבר מלך? הוא מולך 7 שנים בחברון, רק על שבט יהודה. עם ישראל, מסתכל עליו, עין קצת שונה. ואחר כך הוא מולך על כל ישראל, נגמר הסגה? הבן שלו מורד בו. והעם הולך איתו עם הבן שלו? עם מי? איתו עם הבן שלו? עם הבן שלו. עד שאבשלום נכשל, ודוד חוזר. ובימיו כולם אהבו אותו? מדי שלו. אבל יש לך אדם שהוא מלך משיח. חלק מכירים בו, חלק לא. אבל בפועל עם ישראל קם על הרגליים שלו או לא קם על הרגליים שלו? בוודאי שקם. בימי דוד, עם ישראל מתחזק. כבר הפלישתים לא עושים מה שהם עשו בימי שאול. בטח לא במה שהיה בימי השופטים. אנחנו בתהליך אחר. אז גם אם אתה מכיר את הבן אדם או לא מכיר, מכיר בו או לא מכיר אותו, זה לא משנה, התהליך קורה. תכיר בתהליך. אז אנחנו מכירים בתהליך? לא בדרך של תורה? למה בדרך של תורה? מי אמר שזה חייב את אנשי דת? איפה נאמר שזה חייב את אנשי דת? מן הסתם. למה הוא? זה נכון, אבל משה רבנו לא היה, אני חושב שלרוב האנשים הוא היה מוכר דווקא כמתבולל. רוב האנשים שהכירו את משה רבנו חשבו שהוא צדיק? אני חושב שחשבו שהוא, הוא לא, בקושי משלנו, זאת אומרת, הוא גדל אצל פרעה בכלל. הוא בכלל יהודי? לא בטוח שכולם הכירו בו. ברור שלא. לקח תהליך עד שכולם הכירו בו. וגם אני חושב שכתוב, יש פסוק אומר על קורש. פסוק בספר ישעיהו. כה אמר השם למשיחו לקורש. קורש המשיח שלו. קורש הוא יהודי. הוא למדבר צדיקים, מה? הוא
מבצע את השליחות של הקדוש ברוך הוא. והוא דוחף את עם ישראל להיות לארץ ישראל. אמר, תעלו כבר, לא כולם שומעים בקולו אגב, רק 42 אלף איש. אבל מתחיל תהליך. חלק אומרים כן, חלק אומרים לא, חלק קולים, חלק יורדים. כל התהליך, אחר כך באים עוד, אחר כך נבנה הבית השני. הנביאים מחזקים אותם, בסוף. גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון. זה תהליך שעם ישראל עובר אותו. כן או לא? כן. איך כאילו פותחים את הלב לדבר הזה, כאילו, גם אם אנחנו יודעים את מה שאתה אומר עכשיו, ואנחנו מבינים, איך מבינים תחושתית? תחושתית? אמרת שצריך לעשות את זה מלמטה למעלה. תחושתית, אני חושב שזה עבודה רוחנית שלנו, לפתוח את העיניים. אני אומר לכם שאני חושב, בעיניי, אין יום, תקשיבו טוב, אין יום, שאני לא רואה משהו חדש שאומר, הנה משיח בא. אין יום שאני לא שומע את השופר שלו. שמעתם? אני מוכן לכוון לכם את האוזניים לתדר הנכון, לשמוע את השופר. תכוונו, כל יום. אין יום שזה לא קורה. אין יום. מה? כמו מה? בבקשה. אתמול, באמת, אתמול יצא מחקר בארצות הברית שמדרג את 10 המדינות העוצמתיות ביותר בעולם. מי שדירג אותם זה מדגם מייצג של 20,000 איש מכל העולם. כאילו 20,000 איש, בפיזור כלשהו לגבי האנושות, שאלו אותם מי הם האומות שהכי משפיעות, מבחינת תרבותית, מבחינת כוח, מבחינת עוצמה, מבחינת כלכלה, מבחינת פיתוח טכנולוגי, פיתוח מדעי, פיתוח... מי המדינות המובילות בעולם? אז בשמינייה הראשונה נמצאת ישראל. עכשיו נבין, מי בשמינייה הראשונה? כן, סין עם... 1.4 מיליארד אנשים, הודו עם 1.3 מיליארד אנשים, פי 200 מאיתנו, כן? ארצות הברית עם 200 ומשהו מיליון תושבים, שזה פי כמה? פי 15 מאיתנו, ורוסיה עם 160 מיליון תושבים, ובריטניה וצרפת, שכל אחת מהם יש עשרות מיליונים של תושבים, ואנחנו הפצפונים הקטנים האלה. שעל פי תמי העולם, ישראל אחד, לא, אפילו לא אחוז, אפילו לא רבע אחוז, אפילו לא חצי אחוז, אפילו לא שליש אחוז, פרומיל, אלפית, אלפית! הקטנטנים האלה, פתאום, בום! מהאומות המובילות בעולם. זה נבואות מפורשות על עם ישראל. אב המון גויים, נאמר לאברהם אבינו, רגיוני, שאומה שהיא אלפית מהעולם תעקוף 100 מיליון אחרות? עכשיו, אם זה לא הייתה נבואה מפורשת, אתה אומר, יש פה אנשים מוכשרים. אבל זה נבואות מפורשות, שהתורה אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם בברית המילה, אתה תהיה אב המון גויים, ונברכו בך כל משפחות האדמה. בפרשה של השבוע, והתברכו בזרעך כל משפחות האדמה. שהעולם יתברך דרך דרכנו. הנה זה קורה. זה לא נס. התרגלנו כבר, כי גם שנה שעברה זה היה, מאף שנתיים זה היה. כבוד הרב, מה אתה מתלהב? אני מתלהב. בעיניי זה, לא? תהיתי? תהיתי? זה שופר של המשיח או שופר של המשיח? אז הוא פה או לא פה? פה. פה. היום שמעת את המשיח? היום? כן. אבל זה כל יום. בלה, זה כל יום. מתי שהוא יהיה רק טוב? אבל אני רוצה, התשובה היא ודאי שכן. אבל
זה לא נכון לחכות רק לשלב של הרק טוב. כי זה עבודה שלנו. ובעולם יש זריעה וצמיחה. יש אפילו פסוק אומר. בשוב השם את שיבת ציון, כן? היינו כבר חולמים. אתה חולם על העתיד, נכון? למה? כי אתה זורע בדמעה, ולא הכל רץ חלק, ויש מלחמות, ויש זה, ופה שם, אפילו שואה יש. יש מלחמות, זורעים בדמעה, אבל בסוף זה צומח, וברינה יקצורו. אז כדי להצליח, אתה חייב לחלום. מה זאת אומרת לחלום? אם אתה זורע בדמעה, אז למה אתה זורע? כי אתה חולם, אתה אומר, נכון, עכשיו אני זורע, וזה קשה, ואני צריך ללכת למעיין, לשאוב דליים של מים ולהשקות, וחם, ושמש, וקוצים, וברקנים, ואני רעב, וכו', ופה. אבל למה אתה עושה את זה? כי אתה חולם. אתה חולם, אתה אומר, אני רואה בעיני רוחי איך בעוד כמה חודשים, יהיה לי פה שדה מלא תבואה, ויהיה לי מה לאכול, נכון? אז גם תהליך שיבת ציון הוא כזה. הוא לא, יש פה הרבה אזורים בדמעה, ובסוף יש פרינה קצור, אנחנו בתהליך. ומשה רבנו הבין את זה, וגם כשהיה לו אחד מ-500 אנשים, הוא לא נבהל. או גם כשהוא נבהל, כדי שאנחנו אומרים לו, חכה, חכה, יהיה בסדר, חכה, תירגע. נכון? יש שלב שמשה רבנו אומר, וואו, מה קורה? נכון? איך הוא אומר לקדוש ברוך הוא? למה הריאות על העם הזה, למה זה שלחתני? כי מאז באתי אל פרעה, דבר משמך, הרע על העם הזה, והצל יצאת את עמך. נכון? משה רבנו, ויש שלב מסוים, לא מתאים לו. נכון? הוא אומר, תשכו חכה, זה תהליך. מסביר רבי יוסף קארו בספרו, משהו פלאי. הוא אומר, מה שאל משה רבנו? הוא אומר, אם זה גאולה, למה יש צרות? אם זה לא גאולה, למה שלחת אותי? עוד פעם, שאלה ברורה? אם זה גאולה, אז למה אין ממשלה? אם זה גאולה, אז למה גירשו בגוש קטיף? אם זה גאולה, אז למה יש פה, כולם פה דוסים? אם זה גאולה, למה כולם לא מדוקן? אם זה לא גאולה, אז למה אתה שולח אותי בכלל? מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? זה תהליך. זה תהליך. הקדוש ברוך הוא. למשה. זה תהליך. לא, אבל את רואה את התהליך. התהליך מול העיניים שלך. נכון, חצי עם בגלות. אבל חצי הם פה. 30,000 עולים כל שנה. 50,000 ערבים עוזבים כל שנה. קורה? קורה. אנחנו בתהליך. לפני 100 שנה היו פה 80% ערבים, 20% יהודים. היום 80% יהודים, 20% ערבים. זה זז? כל שנה זה זז. אז אז, יש תהליך. הילודה של יהודים... מה אנחנו יכולים לעשות בשביל לקרב את התהליך? כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, היא צריכה להיות מנהיגה, דוחפת, מתקדמת. אני אצליח, עם ישראל אצליח. אני הכרתי את החברים שלי שיקימו יושבים ביהודה ושומרון. זה אנשים הלכו והקימו והרסו להם ובנו והרסו להם ובנו והרסו להם ובנו. יש יישוב, יש עוד יישוב, ויש חברים שהקימו ישיבות, הלכו והקימו והקימו, יש ישיבה, ויש עוד ישיבה, והקימו מדרשה, יש מדרשה, והקימו פה ישיבות, ויש, והקימו בית ספר, יש, והקימו, איך קמה צפת? באו אנשים, תלמידי הגאון מווילנה, הלכו והקימו, ויש, תלמידי הבעל שם טוב, והקימו, ויש. כל דבר צריך לבוא בקושי? הזורעים, בדמעה, ברינה. למה? כי אם אדם לא זורע בדמעה, וזה בא לו בקלות, זה כמו הירושה, מבזבזים אותה. המציאות של החיים היא כזאת, שאם אדם לא עמל, הוא לא מעריך. דוגמה, אדם הראשון בגן עדן. מה העונש של אדם הראשון? תזרע, תחרוש, נכון? למה? כשהוא קיבל את הכל מתוקן, מה הוא עשה? לא, יריך ובאת. נכון או לא? היה או לא היה? כן. גם אנחנו ככה. אבל זה בהכרח שהתהליך הזה של העם, של העם, מה חייב להיות
כואב, כאילו? לא, זה תלוי... כאילו, אפשר להמול הדברים בלי כל כך הרבה... אפשר לתקן את חטא אדם הראשון. מה זה אפשר? מתקנים. אנחנו בתהליך תיקון. היום הזורעים בדימה, היום, היום, שנת תשעין פי. זה כמו הזורעים בדימה לפני 50 שנה? או פחות קשה? פחות או יותר? פחות. אז אנחנו בתהליך תיקון? מעמד האישה היום הוא כמו לפני 50 שנה? אז הוא עם שולבך תוקן קצת, כן? הוא שופך או שאתה שופן או עקב. זה ממשיך או פחות? מה? מישהו מכם שמע אדם שנשך בנחש באמת? אחד, לא, מיליון, נכון? יש כמה בארץ. יש כמה בארץ, אבל זה כמו שהיה בעבר. חיות טרף טורפים אנשים. 20% מתושבי הארץ חלו במלאריה לפני 100 שנה. 20% חלו במלאריה. כמה מהם מתו? 20%. היום, היום יש סרטן, אבל יחי ההבדל הקטן. שני הבדלים. לפני 180 שנה, תוחלת החיים הממוצעת בעולם הייתה פחות מ-40. ילדים עד גיל 5, מתו 50%. מכל שני ילדים, אחד נשאר. עד גיל 5. היום, תוחלת החיים היא בישראל עלתה. שאלת מה היום? היום הודיעו שתוחלת החיים בישראל עלתה בשנה האחרונה, עוד יותר. למען יאריכון ימיך על האדמה. שתבינו, תוחלת החיים בישראל שעולה, היא הופכת להיות הראשונה בעולם. יהודים בישראל זה ראשונים בעולם. ישראל עם הערבים זה רביעי בעולם. ישראל כיהודים, ראשון בעולם. מה? זה היום פורסם. מה? תוחלת חיים. כן. אנחנו? בטח. ואנשים יותר מגברים. מדינת ישראל, מדינת ישראל בעולם היא מקום רביעי, היהודים בישראל זה מקום ראשון בעולם. מה? אתם קוראים את זה כל יום מקריאת שמע. למען יאריכון ימיך על האדמה אשר נשבע השם לאבותיך. יש פסוק כזה? יש? קורה? קורה? הנה הנבואה היומית. כל יום. רק תפתחו את עיניים ותראו. מה היה שבוע שעבר? שטראמפ בא ואומר, אתם לא ליסטים בארץ ישראל.